מה זה? רואים טלוויזיה? לא ממש. אז מה זה השלט והממיר? זה רק לכאורה, מאחורה זה על אינטרנט. פרשת והיתקע. בשלול לכם טלוויזיה, בחלב אינטרנט. אני אראה לכם מה זה טלוויזיה. זאת טלוויזיה, רבותיי. לא איזה חלטורי דרך האינטרנט. אמיתית. תאורה. ללא חשש שקיעה ודילי. עולם שכולו הוט. כבוד הרב, מי הצנועות? אם היית מתחזק בעוד, היית מכיר את ציפוי ראשי שפחת. הן גויות רחמנה לצלן. חפש ישראליות? בעוד יש שפע של סדרות בארץ הקודש. היי שבאב נקס. Blessed be the fruit. השתבח שמו. תיזהר, אבינון. אלוקים רואה הכל. אפילו דוקו. הוט, טלוויזיה כמו שטלוויזיה צריכה להיות. מצטרפים טריפל 4K שבמבצע ונהנים ממסך הייסנס 4K 55 אינץ'. הוט, כי על טלוויזיה לא מתפשרים.